מה קורה חברים? אנחנו כאן בעוד סרטון חדש של פורטנייט, והיום אנחנו נשים את הסקינית הזאת, כן, נראה לי די סקסית ויפה סטייל, נראה שאת זה, ובואו נתחיל רילאוט כי אני לא מחומם בשיטון. בינתיים עד שזה מתחיל לנו, פליז תירשמו לערוץ, אני מתחנן, אני אעשה כל דבר, הכל. יודעים מה? אם אתם רשמים לערוץ, אני אעלה לזה שור, אם מגיעים ל50 סאבים, גם יהיה לייב, גם אני אכנס כאילו יעלה שעות, שאתם יכולים לכתוב בתגובות משהו, כל מה שאתם רוצים אני עושה. חוץ מלהתנשק. סתם. לא, באמת חוץ מזה. אני מציע לשבור ביצי קפוצה בכם מה יקפואים, לא אכפת לי הכל. רק בואו נגיע ל50 סאבים, פליז. פליז. אוקיי, עכשיו אני שנייה הבאה. היי, נגיד, דוד. מה אתה משחק? אני מסכים. פאק יו ביץ'. אוקיי. איזה טוב אני, איזה טוב אני. איך אני משחק? וואו, שו אני מת. וואו, אימא'לה, איזה אדיטים טובים. וואי, אני באמת טוב, תביא לי את זה מניאק. כפיים, שפו. לשפוך הכל. אוקיי, בוא ננחת בטילטד, כי זה העיר הכי טובה ברילאוד. אמא, או טילטד, או פלזנט, באתי להגיד פלזנט. רק פלזנט, כי זה... רגע. מה זה, פלזנט? כן, זה פלזנט. אוקיי, לא הספקתי לנחות ממש שם, אבל נחמי. אוי וייב, אוי. יאמן, הנה, עכשיו רואה אותי. מה? באמת, הרגתי אותו, ומה זה? אני בשוק. יצא לי שקים חדשים, ואני לא ידעתי? אומייגאד. אתם יודעים מה צריך לעשות. בדיוק. אוי. לי. יצא לי שקים חדשים, נשבע, אני לא ידעתי. כאילו, אני ידעתי, אבל זה, מתי זה... היה בכלל פורטנייט? מדקיט. נשים לפחות עד 70 HP. לפחות עד 70. טוב, הלך, מה אני אעשה? וזה לא מתעסקים עם אביאלוש, חיים שלי. זה לא במניאק. זה לא פה, אבל זה בגג. 2 באחד. סתם. 2 בבית אחד. אני מת. נתית. לא. אני נשבע לכם, רציתי לקחת את הכדורים ו... איך קוסומה, איך חתירת נשק מסריח. אני אפשר לבנות פה. מה זה ככה? עוד טרפלינה. לא! פעם. פאק, אני לא מאמין, הזון בא. לא מעניין את התחת. יש לי פה את זה. בוא נשים שאני אהיה 75 שלי ואז נלך לזון. בלי זה אני שורד לזה. כאילו אם אני מת זה יהיה בושה. ועוד נוחתים פה?
איזה בושה יש להם. אני שורד איזה חברים. או טרמפולין, אני שורד איזה כל כך חברים. אני, זה אני. בגלל יש פה פייט ואני באמצע הזון המסריח הזה. מה זה המזל הזה? מה זה המזל הזה? לא משמור. אני עדיין לא בזון. עכשיו אני יכול לשבור. אוי ואי, אני מת. אוי ואי, נו מה? טוב, אני... אחי, אבל מי זה המסריחים האלה? נו! זונות האלה לא נותנים ללכת לזון. רב בקרס. מי זה נו בזה? היינו בכלל... מה? אני בשוק. מה אני רואה? מה זה הנשק הזה? זה של העונה. לא, זה של העונה או של... כאילו פעם. אין סיכוי. אני אומר לך, אין מצב. אם זה אני בוכה. זה מטורף. זה חזר? אם זה הנשק הזה שאני חושב שהיה בחרום הזה, לא. זה אחרי. אני רק חום זבח. אז תרשמו לערוצים כאילו זה הנשק הזה. אז אני פשוט חייב לדעת אם זה. קבלו טריק. תלפו בי. אוקיי. לא קרה פה כלום. אני מת, יש לי פעילות מטורף. ועדיין לא קרה פה כלום. סמכו על אני. לא! אומיי! אחי, זה חונקים הם. אני לא מבינים, הם לא הורגים... די! אני כל פעם הולך ליד אנשים. עשיתי בכלל סקואט... די. עשיתי סקואט ואני רק סולו! אני לא מאמין! מה? אני עשיתי סקואד, פתאום אני רואה שאני טריו, פתאום אני רואה שאני דו, פתאום אני רואה אני סולו. וואי. בוא נזמין אותם. משהו. אם נהיה פה יותר מ4 אנשים, יהיה שרתים. כן, נהיה שרתים, לילי. MMZRP. היא לא ג'וין פארטי, השמן הזה. יט ירוסי מסריח. יונתן English לא ג'וין, אני לא סוטק, לא ג'וין, בוט לובי. למישהו יש את הבוט לובי בחברים. הנה, אמרתי לכם, אל תדאגו, לא צ'יטר, הוא פשוט בוט שנשאר איתכם רק בלובי
לא יכול לעשות גם כלום, כאילו, הוא יכול לעשות רק את זה, רגע. אם אני רוקד הוא רוקד? אני גם לא יודע. אומייגאד, אחי, הוא מטורף. אין מצב שזה בן אדם. זה אפשר לשים אותו רדי? אתה יכול לשים רדי, חבובי? טוב, כי אין לכם מה לעשות אותו. הוא פשוט נשאר אתכם בלובי. הוא פשוט נשאר אתכם בלובי. כן, מה אני אעשה? איזה מפה אני אעשה? בוא נעשה קצת זונוס, נשבור לכולם את התחת ופשוט נחזור. בוא, לא תדע שיותר מדי מזיעים. בוא, זונוס. טוב, שומעים, אני רגע חוזר. אם זה נפעל לי, אל תצאו מהסרטון. כן, לא רוצים שנעשה קצת. אוי ואוי, מה עשיתי? אביאל, אתה כל כך מטומטם, אביאל. אוי ואוי, מה עשיתי? אומייגאד, עכשיו זה הרבה יותר טוב. אתם רואים רק את המסך, קצת למעלה, רגע. מה אני עושה? זה הולך בנימטיה, צופים מסריח, סתם, הנה, אפילו תהיה נדלתי. כפה, על זה שקראתי לכם מסריחים, אוהב לכם. אני שמעת בתחת, לא זז? לא זז. רגע, רק בוא. עכשיו אני יודע מה לעשות, לא לדאוג. הבנתי איך תקן את זה, הבנתי, לא לדאוג. אוקיי, זה לא... סבבה. אומייגאד, גם פה יש כלל יודעים מה זה נראה לי. כאילו, תראו את הפיקק שלו. טוב, בוא נצטרך. יש לו אוקיי, נראה לי הוא לא ממש טרייד, יש לו שתי סנייפרים. מה אתה עושה, מסכן, מה אתה עושה? למה הוא לא לקח רסנג'י? למה רק שתי סנייפרים? למה נתן לי שש? הכל בסדר איתו? יש לו בעיה במוח. מה אתה עושה, מסכן? או, שלא? לא הבנתי מה הוא עושה באמת. אני לא יכולה לצפות בעוד אנשים, אני לא יודע למה, אבל זה לא מביא לי כאילו. וואי, כפו לי! אני שנייה, אבל אני מביא לי חולצה. כן, אני מביא לי חולצה. או שפשוט תלך בשביל ותראו. סע. כן, זה. תלך. I'm sorry, I'm sorry. אומייגאד, הוא ניצח. הוא נעלם. סבבה, הוא ניצח. סורי, פשוט האחד מטומטם שלי עצבן אותי. רגע. אסור לשמוע צליל מהתחת, בתחת הזה. אוי, ימן. לא! לא! אני לא מאמין. מה, למה פה אפשר? I did it!
פאק יו ביץ'. מוב ממני. מניאק. אבל לי סרטן. בן נונה. מה זה היה שם? כאילו. למה אני רוקד? למה אני פאקינג רוקד? עשיק את הריקוד. שוטגן. קלפל. לא. היה בעיה לפגוע בהם. אני לא יודע, טוב לא. רק סקרל, מישהו סקרל שייתן לייק. ואחרי זה אני... למה אחרי זה ולא עכשיו? אוקיי, לא עכשיו. הנה הוא. נוק. זהו עוד פעם. אוקיי. טוב, אני לא אקרא להם את התחת הזאת. אני רוצה שזה יהיה... לא ככה, נו, איך עושים את זה? ננסה. אופה, ככה. איזה בן עונה? יא בן סונה מה? הם מסקוד עליי. אוטריו, ברור שהם יעבו אותי. אימא'לה, חשבתי אימא'לה. לא באתי איפה יורים בי. אימא'לה. קלאב. עכשיו באתם. קלאב. ישמו לעוד. עכשיו, פליז. וואי, אלוהים ישמור, למה קר לי? אני כאילו חמישי הכי טוב פה בערך. יכול להיות שאני השחקן סוני כמעט הכי טוב בארץ. כמעט. אני בערך איזה טופ. עוד 75. אני טופ 75 בארץ. לא בטוב, כאילו. אני היה שחקן סוני, טופ 75 הכי טוב בארץ. כן. הלכתי לי 500, היה לי 500, איזה מטומטם. הוא אמר בהתחלה 1000, כי הוא צריך להגיד לי אחרי זה 500. מה 500? כמעט אין 500 אנשים שמשחקים בסוני, מה יש לי? מה? כן. לא רגע, מה? איך עושים את זה? בוא נבנה מאבן. וזה חשוב. בוא נעשה את זה מהר יותר. צרות. בואו, יחתכת כושים, בואו. איזה עקום אני, וואי. זה לא פגע בו? איזה מטומטם עוד יותר.
אין מצב אז אנחנו יכולים לצול כאילו? נגיד, מסריח הזה. אמרתי לך, אני נשמע להם את התחת. כשאני אעשה עוד ראונד אחד, אז אני אצא רילאוד. 2 רילאודים. רנק. נזמין קצת חברים, נעשה את הבטל. וזהו, גם נעשה אותם. נאמר עוד 2 כאלה, אחרי זה עוד אחד. עכשיו אני אעשה עוד אחד, אחרי מה שאני אעשה. הנה. עכשיו אני אעשה עוד אחד, אחרי זה אני אעשה עוד אחד כזה. ואז כל מה שאמרתי אני אעשה. שכל כך אני רוצה להיכנס. שחור, כי אני אוהב שחורים. ואפשר באמת לעוף מפה עד לפה, לחזור כאילו לפה. אין מצב. כאילו יש פה, אין מצב שאפשר, אני אמרת לך. When they don't know anything, empathy, למה זה לא מעניין לי אמפרטי? זה שאוהבתי. למה אני נובים? למה אני נובים? סקינים נובים. המראה לא משנה, אלא מה שבפנים משנה. סתם, לא, הם באמת נובים. מה? קבלו. כי אני לא רגיל קצת אתם רואים? מה זה? יא בן, למה יש לי חלונות? לא מאמינים, אני עושה אותו נוק, אני פורץ אותם. סקוואד בכלל. אוקיי, הבנתי. איך הם? 21, יא בן 1000. נתקדם קצת לזון.
יא בדירי. אימא'לה. לא תשכח שיש פה עוד יריבים. שפשו אחד הגרועים. אבל די! מה? למה אני בנוק? למה אני בנוק? למה אני בנוק? What the fuck? מה? נתתי לכם קצת כואב. אני עייף. אני ממש עייף. רגע, איך עושים תגיד שם? ככה אני אגיד. כמה נמד דבר? בואי דברו. אני אומר לכם משחק איזה רילאוד ואני אומר לסרטון זהו, מגיע לכם. מגיע לכם כי זה מה שאתם באמא שלהם. סתם, אני סתם צוחק. או שלא. עכשיו אני סתם צוחק. דווקא כיף לו. כיף לי. כמה טוב שכיף לי. וכמה זה? אומייגאד, זה לא בן אדם, אין פה אנשים. כי גם אני חשבתי על זה. מה הקטע במשחק הזה אם אנחנו לא הרבה טוב? אני אתחיל רילאוד ואני אחזור אליכם. נשיקות. אז התחלתי חברים. אני גם רעב מת. אחרי זה אני כל כך הולך לאכול. וואט? זה הגנית שונה לו. ואנחנו נחתים כל כך בלג'נד פארק. וואו. טוב, אני הולך לישון. אני עייף אבל אני הולך לישון. תראו, קר לי. שנייה אני בא. אופק זה לא טוב. אין פה נשק, יש פה איזה מה? אחי, מה, אני מפספס את כל המשחק הזה כאילו? יצא פה הרבה דברים חדשים, מה, זה חזר? יא בן, של אמא שלך ושל סבתא שלך יא בן. טוב שלך טוב. אמא, אני חשבתי שזה
what the fuck? כן, חברים, גם אני שונה את הנשק הזה, אבל פשוט... גם הנשקים! כיף לו, כיף לו, כיף לו. כמה זה טוב שכל כך כיף לו. נוק. אימא'לה, אימא'לה, אימא'לה. בוא'נה, אני הרגתי מלא, אבל גם הוא הרג אותי בסוף. אימא'לה, זה בן... יא בן, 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 כמה כלים אני? 2, 2, 1, 1, כל אחד, אני 2 עוד מישהו 2 עוד 1, אוקיי. הוא ימות. אני אומר לך, הוא ימות. יש לי הרגשה שהוא ימות. אני אמרתי לכם. אני אמרתי לכם עכשיו, כולם פה ימותו, רק אני אשאר. ואז, אני אמרתי לכם בקיצר. הנה אחד מת, עכשיו השני ימות. יכול לסרטן! מה זה האמבוט הזה? מה זה האמבוט הזה? מן ימות סלע, מן ימות! טוב, אם אחרי הסרטון הזה, אני באמת הולך לאכול, אני לא צריכה להגיד. אומייגאד, יש לו את הגלקסי. אז רק אני והוא. אני הוא מאוד. עייף מאוד. עייף. שהם לא ימותו, פליז, מה הם עושים? שנייה, שנייה, שנייה. לא פתחו פה את הצ'סט. שתדעו לכם, למי שרוצה נשק לג'ינדרי, יבוא למקום הזה, כן, בדיוק מתחת לגשר הכתום, יפתח את התיבה, ויצא לו עם פה נשק לג'ינדרי. פשוט לא, זה לג'ינדרי, אבל כאילו, יש לי באג, זה גרוע. כיף לי, כיף לי, כיף לי. כמה טוב שקר, למה? מה? לא. החרום חזר, חברים, החרום חזר, הכל בסדר. הוא עליה, נשיקות. החרום חזר. שקט! זה שקט! בסדר. לא יודע. איפה אני נוחת? איפה שאתה מכוון. יאללה, ביי. וסגור את הדלת. כיף לי, כיף לי, כיף לי. כמה זה טוב שכל כך כיף לי. זה. הנה הריח של הניצחון, חברים. סתם. אבל באמת, אולי ננצח, כאילו. החרום חזר. הנשקים. אומייגאד. הכל חזר. הכל חזר. לא. אני לא אתן לזה לקרות, יש לי באגים, אין מצב שזה באמת קרה עכשיו. אתם רואים את הלוצ'ה המטורף שלי? אני רק עזרתי לחיים. בניות אני חייב. ושוד זה יותר טוב. ויהיה לי תופף לי שם כדי שיהיה לי בניות מהטבעות ששם ופתחו אותם. כבר אז אין לצערי הרב, אני לא אפתח אותם. אתם לא שומעים אותי, נכון? לא, אני רוצה שתשמעו אותי, אבל אתם שומעים אותי? אני מדבר חלש. כלום, אני מהצ'אט שלי שקט.
אומייגאד. אומייגאד. תשמעו את המילה שלי עוד פעם, אני אומרת את זה אומייגאד, אני אגיד את זה גם עוד הרבה פעמים. אומייגאד, אומייגאד, אומייגאד. תראו את זה שלי, חמסה. שיקה נשיקות. What the fuck, אומייגאד, של צ'סט, ואני אתב אותה, אני לא מוותר, כי... רואה מחובתו. אתה רוצה למה יריתי? זה לא מזל. It's not enough. סייק. משהו. הוא פגע בי. אני בורח, כי לא בורח. אני בורח. עם 2 ואני חייב לברוח. עכשיו בוא נראה אותם. אם הם כבר... מאיפה יורים? איפה יורים בנו? די, תעזבו אותי! די, בבקשה, תעזבו אותי. די, באמת בבקשה, אני מתחנן. פליז. אחי. די, אני לא יכול. די, אחרי הלוט הזה. למה? הוא לא לוקח... אחי, אז יש לו לג'ינדרי, אין מצב שהוא לא ייקח את הלוט הזה. איזה הבם. איפה היה הלוט שלי? מי גאד, איזה נוק. מה? זה לא הפיקים שלך. יכול להיות רגע. יש לי עוד שנייה. זה אני וכל החבר'ה. ככה קראת לקבוצה. טוב, לא אני, אבל ככה קראו לקבוצה. למה שהם עשו לפגע בהם? למה פגעו בי? יש לי פה בית שלם. רק לעצמי, הכל מעני. הלאה חזרה לחיים. בינתיים טוב. גרוע רצח. השתפר. יסתום את הפה שלך, יא בן זון. השתפר. יש ריבוטים עכשיו? עכשיו זה כאילו נראה לי רק הרמות, אי אפשר לעשות ריבוטים. לא עד שכאילו יהיה איפה שהיה כחול איזה בצד ליד מתחת למפה, נכון? תראו בצד לי. איי. יש ריבוטים. אחי, אבל למה כולה? הם לא טובים, למה? לא באתי להגיד קלטררים. כולם עליי, אם זה הסול הייתי יורק טוב. הם גם טריו. אם הם לא לוקחים את השקים האלה, זה אומר שאני כל כך נוחת פה. אני כל כך נוחת שם. מצידו יצלפו בי AR לפרצוף וסנייפר, אני נוחת פה. די, אני לא מאמין! עוד מעט אין ריבוטים. אין ריבוטים. זה אומר עכשיו שאני חוזר לחיים. חברים, אסור לי למות ובשיט, כי כאילו, אומייגאד, מסכן, לא אחזור לחיים. אוקיי, זהו, הלך למשחק. אבל שיחכה אם הוא יוצא ללובי, הוא באמת תינוק. הוא יוצא, אל תמות! 9 שניות! 3, 2, 1, טוב, זהו, היה קשה. אני הולכת בבית הזה.
ואפשר לנסות. עכשיו תהייתי פה את זה. פליז. ג'י ג'י. אם לא יוצא פה כלום אני ביצה. יופי, זה טוב. מקווה שלא פה כלום פה. אימא'לה, איזה מטומטם, חשבתי שזה בן אדם. קח עוד, קח הכל. די, למה אתה רוצה אותי כל הזמן? אני בשוק. להתראות חברים.